שלום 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 ועוד יום שלום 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 ועוד יום מלא תקווה. אני עמית, עמית יול זרי, שהגיע לכאן מתל אביב. ההתחלה הייתה קצת, כל אחד שמר את הטריטוריה שלו, בעיקר הרגשתי את זה גם מהצד השני, כלומר לא ישר להיכנס ולהתחיל ככה בהתערבבות. רוצים לאכול משהו? לא, לשתות? לא, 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 אנחנו בשעה של 4 שעות. אני יודעת, בגלל זה אני שואלת. תודה רבה. תה, לך. קפה, משהו? על הכיפק, תודה. היום אנחנו רק נעכל איפה אנחנו נמצאים, נאכל, שיחות קטנות. מחר אנחנו כבר נדאג שנהיה עסוקים כל הזמן. ברגע שקלטים שאנחנו אותו דבר, על מה אנחנו נלחמים? עכשיו, אם אנחנו נחכה שהפוליטיקאים יפרו אותה, יביאו לנו שלום, אנחנו נחכה עוד הרבה שנים. אני התחלתי לשנת נרגילה בגיל 21. בוקר מצוין. על הבוקר. אבל הסערות שלי לא מסודרות עכשיו, שנייה. תן לי לסדר אותם קצת, משהו ככה. لا ما في شيء لا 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 مش شركتنا انت دبير اي تعيد على البيت بريم تصرف اشتغل حط حليب عشان تفتح نفسه اها نطرف مش عليك אני יותר לא מדבר איתך על המצלמה. זה מה שאתה עושה כרגע, בדרך אגב. שלומי לקח אותנו אל ההר.
בשי, הודי, הומיה, איך אני אשאיר את זה? אלוהים ישמו. בהודו בתחילת 1990 עם שני הבנים שלי, הגדול היה בן 7. ברחוב ניגש אליו רוכל הודי, מנסה למכור לו טוף טמטם. הילד אומר לי, אבא אני רוצה את הטוף. אני אומר לו, בבקשה, דבר איתו. אז הילד שואל את ההודי, אה, מה עכשיו? ההודי אומר לו, 350 רופי. הילד אומר לו, 1 רופי. ההודי לא מתרגש, מתיישב, מושיט את הטוף לילד. הם מתחילים לשחק, וזה אחרי כמה זמן סגרו על מחיר קנה את הטוף. אני אומר להודי, אחר כך תגיד, שאומר לך 1 רופי, איך לא התרגשת עליו? אז הוא אמר, אם הוא אמר 1 רופי, הוא רוצה את הטוף. ואם הוא רוצה את הטוף, על המחיר נסתדר. אז עכשיו, בואו נברר רגע אם אנחנו רוצים את הטוף. מבחינתי, הטוף זה מצב שאני יכול, כמו כל מדינה אחרת נורמלית בעולם, לשכוח מצבה, לשכוח מכל הפיגועים האלה, להיות במדינה נורמלית. לזה את מסכימה? הטוב בשבילי זה שהילד שלי והילד שלך הם אזרחים שווים, וזה לא משנה באיזה דת את מאמינה או אם את פה בזכות או לא בזכות. מסכימה לטוב הזה? על המחיר להסתדר, ילינתי. איזה זכות לישראלים לחזור לארץ שלהם כאלה? ארץ שלהם זאת לא פה. אם אנחנו נתחיל עכשיו... לא, רוצה להבין למה יש ליהודים זכות, הוא לא מבין. את יודעת מה? בסדר, התגנבתי. אני פה עכשיו. אנחנו יכולים להמשיך ככה לשבת, להתווכח מי צודק, ואוטובוס אחד של תיירים לא יהיה פה. או, אפילו אם זה המדינה שלך, אז איך כתוב בקוראן אתה צריך להתייחס אל האורח? ואתה היהודי, אפילו זה המדינה שלך, איך אתה צריך להתייחס לאורח לפי היהדות? אוהל אברהם. אוהל אברהם. שתיכם לא הולכים לפי לפי הדת שלכם, אם אתם הורגים אחד את השני. לא קשור מה שהיה. קשור לאן אנחנו הולכים הלאה. אבל לפני יום הרגתם 10 אנשים, למה עוד לא מצד אחד? זה כולו, זה מרגיש. אימן היה קשה של אריק שרון ב-73. אנחנו לא רוצים בניינים, לא רוצים כלום, רק רוצים לשיב בזהו. יש לנו מים, יש לנו זה, יש מדורה, מספיק. והכי חשוב זה הכבוד. כן, הכי חשוב זה הכבוד. אם אתה מכבד את זה, אני יכול לכבד אותך. אני אגיד לך משהו, מישהו אומר לך... אנחנו חיים במקום אחד, אותו דבר. ומה זה הכבוד? מה אני צריך לעשות בשמך? זה שתגיד לי שאני מכבד אותך. כן, אתה רוצה לכבד אותי, אתה בעד שלי, אני יכול לתת לך אוכל, אני יכול לתת לך לשיף, אני יכול לתת לך לשון, אני יכול לתת לך מה שיש לי בבית. ואתה אוהב את המקום הזה פה? מי? פה אתה אוהב? בטח, גם האדמה שלי יהיה בנזו. זה אדמה שלי פה, אין לי יופ. לא היית רוצה אדמה בגליל יותר ירוק? לא רוצה, אני רוצה רק לגור בארץ שלי עד שאני מת. גם יש לנו בית גבורות שם, יש לנו הכל שם. אם היו אומרים לך בגליל ניתן לך אדמה עם עצים ולא כזה מדבר. לא רוצה לגור בגליל, שיתנו לי בית מאבן, שיש, יתנו לי מתנה, אז אני לא רוצה לגור. עכשיו, איך האדמה שלך? מי? איך האדמה שלך? האדמה שלי, אני מגדל זיתים, אני מגדל חיטה. רק קניתי גיטרה, עוד לא התחלתי לנגן. יש לך רגע לפני את הכתיבה? כן. רגע לכתיבה. אני הולך לכתיבה. אתם מזוהים?
בחיים לא ציפיתי שאני אכין ארוחה פה, בעוד באוהל. תביני, חוויה ראשונה. תשמעי, אמא שלך תהיה גאה בך. מה אתה רוצה שנעשה? לסלק את השטן אמריקה מכאן. אני ואתה בני דודים. אני ואתה בני דודים. יבוא שלום עלינו, יבוא שלום עלינו, יבוא שלום עלינו ועל כולם. עוד יבוא שלום עלינו, עוד יבוא שלום עלינו, יבוא שלום עלינו ועל כולם. סלם עלינו ועל כל העולם. סלם, סלם, סלם עלינו ועל כל העולם. סלם, סלם. יפה האווירה, בגלל שגם אם יש ויכוח אז אין צעקות, אין האשמות. אני חושב שהכנסת יכולה ללמוד מהאנשים האלה הרבה. אנשים שהגיעו הם אנשים ממש מתחומים שונים. יש לנו כאן חוקר משטרה יחד עם נומרולוג קבלי, והשעטנז הזה, השילוב בין כל האנשים, כלומר השיחות רצו, כלומר הנושאים עברו והזוויות הסתכלות שלה היו מתחלפות. אהבתי את הסיפור על התוף. הדבר הכי הכי בולט שאני הרגשתי זה היה שאחרי 10 דקות או שעה שהייתי פה, פתאום הכל השתתק, ופשוט לא צריך כלום כשנמצאים כאן. והאווירה הייתה חמה, מהממת, קשורה, כאילו לא היה מחסומים, מגבלות בין אחד לשני, פשוט מאוד בהגיענו לפה. כי היה כאילו מעין חום שמשך אותנו לקשר מהיר, לא היה צורך בהיכרות מוקדמת, אני ככה או ככה, לא, זה התפתח לבד. מהר מאוד התפתחו שיחות והיה, ישר זה הפך להיות בלתי אמצעי כזה, מאוד קל, זורם. בהתחלה כשבאתי לפה בערב הראשון, לא בדיוק ידעתי לאן אני בא ומה הולך להתרחש פה. מאוד רציתי להביא את הילדה, כי מאוד רציתי שבעיקר בגלל הילדה שיתקבל מסר שונה מהמסרים שמפמפמים לנו מינקות ואדמותינו, שהם שונים והם רעים. אני לא רוצה שהילדים שלי יעברו את כל התהליך שעברתי. לא רוצה שהם יסבולו כמו שאני גם סבלתי. הרשינו לעצמנו קצת לצאת מהדוגמה הזאת של ויכוחים על העבר, כדי שהם ינסו לא לכבול אותנו בהסתכלות על העתיד. אני יכול לדבר רק על העתיד, אני לא יכול לדבר על העבר, כי העבר אפשר לשנות אותו, זהו העבר. אם אתה תושיב את בני אדם עצמם, בלי שהם מלבישים על עצמם את הדמות של ההנהגה, אז אתה תמצא תמיד את אתה תמצא את השפה המשותפת. כשאתה יושב עם הבן אדם ולב ולב נפתח, וגם עם הדעות שלו לפעמים צורמות לך, אתה מצליח להגיע לאיזושהי פשרה. המחלוקת מתחילה כשאתה ממש משתמש גם בטיעונים שאתה פתאום מתחיל לבחון אותם כלפי עצמך, ואתה רואה שכמה מהם הם באמת שלך וכמה הם הושתלו בך בכל מיני זוויות שונות. אני רואה במפגש הזה מעין הדרך הנכונה להגיע לפתרון, כי בלי לשבת אי אפשר להגיע לפתרון. בונים אליי הילדים שלי, שאני בגללם באתי לבו, אומרים לי, אבא, אנחנו לא רוצים לחזור הביתה. אז מה אתם רוצים? אנחנו רוצים להישאר בו, רק מה מצאתם בו? הם רוצים להיות פה פשוט מאוד. שלום אמיתי עושים בין קיצוניים, כי אם ההסכמה בין בסופו של דבר תיפול ביניהם, שם נמצא גם המפתח ליתר העם. זה יעבוד בסוף. חייבים לעשות את זה. זה חוויות שאתה לא חווה בעבודה ואתה לא חווה בקניון כשאתה הולך ואתה מעביר כמה מילים עם יהודים. זה חוויה, ביקרתי כמה אנשים וקיבלנו מספרי טלפון, גם עסקים יכול להיות שהתבטחו ובכיף. היה לי קל פשוט יותר להתעסק איתם, לדבר איתם, לחוות איתם חוויות ביחד, יכול ביחד לישון
פשוט מזון ליד השני, בלי לחשוב על מין, גזע, צבע וכדומה. זה זרם, זה זרם וזה זרם בסבבה, אחלה אוכל. זה באמת היה מפתיע אותי, אבל הפתיע אותי לטובה. היום בכלל לא ראיתי את בעלי, לא ראיתי את האח שלי מקושי. כן, הייתי יותר עם רותם. עשינו טיול יחד, והיה ממש ממש כיף. כל אחד, אני חושב, חוזר הביתה עם לקח אישי, או עם החוויה האישית שלו שהוא חווה כאן, הן מבחינת הרוגע של המקום, והן מבחינת השילוב של הרוגע במדבר וגם החוויה עצמה, המפגש בין שני העולמות האלה ועם כל הקונפלקט הזה מסביבם. יש דבר כאילו אחד לאחד, כל אדם כאילו, אנחנו כולם עשויים מאותו חומרים ומאותם, אנחנו אותו הדבר. הרי חייב להתחיל באחד לאחד, זה לא ראשי ממשלות וזה לא כל האלה שלמעלה. אפשר לסכם עם זה שאנחנו יוצאים עם מטענים חיוביים, ואיך שאני באתי אתמול ואמרתי לך, אין סיכוי, אין דו-קיום, לא יהיה, יש מטענים שליליים מכל צד, ולא תהיה, לא נחיה כאן ביחד ובשלווה ושלום. כן, באתי עם הרבה, אתה יודע, מטענים שליליים ממה שאני שומעת מבחוץ, ממה שאני נתקלת בהם. אני נתקלת עם המון אנשים שאומרים שזה בחיים לא יהיה. אני חושב שזה מתחיל כאילו להתגשם. כל אחד משלו, כל אחד ינסה באזור שלו מסביבו, זה יעבוד בסוף. חייבים לעשות את זה. לאט לאט אני גם נתקלת בצד השני, בצד היהודי, שגם הוא מוכן, אז אני אומרת, וואלה, יש, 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 יש צד אחר. אני אולי לא נתקלת בכל האנשים הנכונים. שילוב יכול להיות מוצלח מאוד. בסוף כולנו בני אדם, כולנו רוצים לחיות, רוצים ליהנות. ערבים ויהודים, זה הגורל שלנו לחיות ביחד, לא נעשה את זה בצורה נעימה. אין לנו ברירה ואין לנו אפשרות אחרת. Now